היי, כאן יעל רורמן קרספי, מדריכה קצרה להתבוננות בנשימה. המדיטציה הזאת זה מדיטציה שאני ממליצה לכל מי שמגיע אליי, מהמון סיבות. היא ידועה כמורידה סטרס, כאפילו מורידה לחץ דם, תסמינים של חרדה, של דיכאון, ועוד המון סגולות נמצאו לה במחקרים מודרניים, וגם במחקרים קדומים. אבל היום אני רוצה לדבר על איכות מסוימת בתוך המדיטציה הזאת, שאני ממש ממליצה לכם לנסות לאמץ אותה בפעם הבאה שאתם מתרגלים מדיטציה. אז המדיטציה שנדבר עליה נקראת התבוננות בנשימה, זו כשמה כן היא, אנחנו הולכים להתבונן בנשימה, אבל האיכות שאנחנו רוצים להסתכל עליה היום, היא שבעצם המדיטציה הזאת היא הזדמנות או אפשרות להתאמן בלייצר לעצמנו, להחזיר לעצמנו את ההנהגה וההובלה על התודעה שלנו. אני בכוונה לא אומרת שליטה, למרות שכולנו נורא רוצים שליטה, ולמרות שבאמת המדיטציה הזו באה לתת מענה לתחושה הזאת שאנחנו לא שולטים ברגשות שלנו, לא שולטים במחשבות שלנו. זו תופעה שאנשים מתארים אותה כבר אלפי שנים, אבל בטח בתקופה הזאת המון אנשים מספרים שהם לא מצליחים לעצור את רצף המחשבות, לא מצליחים להפסיק לראות חדשות למרות שהם רוצים, לא מצליחים להפסיק לגלול באינסטגרם או בפייסבוק. נוצרת תחושה שבמקום שאיזה חלק יותר שקול ומוביל וחכם בתוכי ינהיג אותי, אנחנו הרבה פעמים מונהגים על ידי הדאגות שלנו, על ידי הפחדים שלנו, על ידי הכעסים שלנו. אז המדיטציה הזאת, כמו שאני רוצה להסביר אותה היום, היא בעצם מסייעת לנו לחזור ולהוביל. אז מה הן התכונות של המובילה הזאת, של המנהיגה הזאת בתוכי? קודם כל, היא סמכותית. אני יודעת שלא ככה חושבים על מדיטציה, אבל אני חושבת שזה חשוב שנסתכל על זה ככה. אנחנו זקוקות וזקוקים לכל סמכותי בתוכנו שיגיד, עכשיו מפנים את תשומת הלב אל הנשימה. ואל מול כל הקולות שמושכים כל אחד לכיוון שלו, יש כל אחד נחוש ומוביל שאומר, עכשיו אין שום דבר דחוף יותר, חשוב יותר, מושך יותר, מפתה יותר, מאשר לבנות בתוכי את השקט הזה שאני זקוקה לו, את היציבות התודעתית ואת ההובלה הפנימית הזאת. דבר שני, היא מבינה שסמכות זאת לא שליטה. עם כל זה שאני מנסה ורוצה להפנות את תשומת הלב שלי ולנהל אפילו את תשומת הלב שלי ולהוביל אותה לאן שאני רוצה, זה ברור לי שיבואו אין ספור מחשבות, תחושות ורגשות שאני לא יכולה לשלוט בהם. אנחנו אפילו נתייחס אל הרגשות, התחושות והמחשבות שעולות כמו אל הפרשות. אכלנו משהו קודם, עכשיו זה צריך לצאת. אז המובילה הזאת שלי, היא שמה לב לכל הקולות האלה, היא שמה לב לאן תשומת הלב נודדת. היא אפילו מקשיבה לזה, אבל היא לא מצייתת לקולות האלה. כשיש לי קול שמפתה לחשוב על משהו, היא מבחינה בזה ומחזירה אותו חזרה אל הנשימה. כשיש לי איזה רצון בגוף לגרד, היא שמה לב אליו, לא מתעלמת ממנו מצד אחד, גם לא נלחמת בו מצד שני, אבל גם לא מצייתת לו ונסחפת אחריו וחייבת. היא לא חייבת, היא המנהיגה. היא יכולה להחזיר את תשומת הלב לאן שמלכתחילה היא תכננה לקחת אותה. וזה מוביל אותי לנקודה הבאה. האיכות הבאה שלה זה שהיא מאוד מאוד אכפתית. היא אוספת את כל הקולות חזרה אל הנשימה כי אכפת לה מהם. כי היא מבינה שלכל הדואג לא יעזור להמשיך לדאוג. זה לא יפתור את הבעיה שלו. שלמחשבה ההולכת וחוזרת לא כדאי להמשיך. היא צריכה גם היא איזה מבוגר אחראי שיחזיר אותה הביתה. שיניח אותה לנוח על גבי הנשימה הזאת. וזה מוביל אותי לנקודה הבאה. לנוח על גבי. המובילה שלי או המנהיגה שלי או המתבוננת שלי, היא יכולה להנהיג כי היא לא לבד. כי היא יודעת את זה שהיא לא לבד. הבחירה בהתבוננות בנשימה היא לא רנדומלית.
הסיבה שאנחנו לוקחות את תשומת הלב שלנו אל הנשימה היא כי בעצם ההתבוננות בנשימה יש תזכורת מאוד חשובה של הקשר שלנו עם החוץ, של זה שאני אף פעם לא לבד, שתמיד יהיה לי אוויר חדש לקחת מבחוץ, יהיה לי רגע לאבד אותו ואז אפשרות לתת משהו מעצמי בחזרה. אם אני אקח את זה עוד צעד קדימה, את העניין הזה שיש לי גב, התחושה שמצטברת אצלי אחרי שנים של תרגול של המדיטציה הזאת, היא שעצם ההתבוננות בנשימה מזכירה לי שהנשימה עצמה היא הגב שלי. שיש איזה כוח כזה שמנשים אותי כל הזמן, גם כשאני ישנה וגם כשאני ערה, גם כשאני עצבנית וגם כשאני נוחה, גם כשאני במיטבי וגם כשאני בשיא השפל שלי. כל פעם מחדש, באותה סבלנות, באותה נדיבות, באותה נחישות וסמכותיות ואכפתית, כמו שאני רוצה לסגל לעצמי, מנשימה אותי. אז הנשימה הופכת להיות לא רק מקום מרגיע ומנחם, אלא ממש מודל להסתמך עליו, ללמוד אותו וללמוד ממנו. אז בפעם הבאה שתתרגלו התבוננות בנשימה, שאני מקווה שזה ממש עכשיו שתסיימו לראות את הסרטון הזה ותקשיבו להקלטה שצירפתי לכם, אני מציעה לכם להסתכל על זה באמת כמו אימון הסמכות והמנהיגות הפנימית שלכם. לא רק אפשרות שהיא חשובה ומשמעותית לנוח רגע או למצוא שקט, אלא אפשרות למצוא שקט מתוך איזושהי משמעת פנימית או סמכות פנימית שאנחנו בונים לעצמנו. אז שיהיה תרגול פורה.